ואז נחשפתי לעולם הזה, וכמו שהכנס הזה הפך להיות מאירוע אינטימי וקטן, הוא הפך להיות סוג של מפלצת שכולם התחילו לדבר עליה ולשאול, ולשאול בקמפוס, אז זו התקווה שלי שהאירוע הזה רק ייצר יותר גלים ויותר הד ויותר שיח, וזהו, אני מתכוונת להזמין את פרופסור אלי פוזנאי שמתחיל. עד שבינתיים נלוקחים את הדברים, כי אנחנו מוגבלים בזמן, אז אנחנו נהיה מאוד מדויקים על הזמנים ומאוד מדויקים על המעברים בין דוברים, ושיהיה לנו שיח נעים ומעניין. פורה, תרתי משמע. ולא יודעת, גם הזמן שבו הכנס קורה בין יום השואה ליום הזיכרון, ליום העצמאות, מבחינתי זה מה שמייחד את התרבות הישראלית לעבור מעצב לשמחה, ואני קיוויתי שאני לא אצטרך להגיד את זה היום, אבל אני מקווה שהחטופים יחזרו מהם, ושלא אני אצטרך להגיד את זה אף פעם, ושאף אחד לא אצטרך לחסום כבישים בגלל אי אלף כאלה רצון לעסקאות.